בעיר חולון בשנת 2017, למניין הגויים, סוף 2017. היה לי את הסרטון של אמא והבן, בחוג הזמין אותי, אמא הזמין אותי לשיעור בחולון, חוג בית. השתבח שמו, לעד היה בית מפוצץ אנשים. הרב דוד, זה אני לא אשכח את זה אף פעם. אני יושב בשיעור וישב בחור, להבדי, להבדי למיוחם, ישב בחור מימין שלי וככה עשה. ככה. אני כזה, אתה יודע, כל מה שאני אומר, אני עושה כזה, אני כזה, אני מסכן, הרחמתי עליו, אני כזה, ראיתי, ופתאום כזה התפרץ, נכון, אמר יחו, ואני כזה, אני באמצע שיעור כזה, אמרתי, יודע, ואני כל השיעור הרחמתי עליו, הבן אדם ישב מצד ימין שלי, והיא כזה קלטה שזה קצת מפריע, לא הפריע לי, חס שלום, באמת לא הפריע לי, מה פתאום, חס שלום, אני חיבקתי, נשקתי אותו, 200 נשיקות הבאתי לו. אז האמא באמצע השיעור, היא כזה חשבה שאולי לא נעד, זה אמרה לי, הרב, אני המזמינה שאת השיעור, אמרתי לה, כן, כן, היא כזה, אז היא אומרת, זה הבן שלי, איך הוא אוהב אותך, וזה, אני כזה, כן, צדיק, וזה, ותתתי שיעור, לא היה שיעור מצולם. בסוף השיעור, אז הילדה אומר, אז האמא באה אומרת, אני חייבת לספר לך משהו, אמרתי לה, מה צדיקה? אז היא אומרת, השיעור הזה היה לרפואתו, אמרתי לה, צער, למה את בוכה, הכל יהיה בסדר, אתה יודע מי זה הילד הזה? אמרתי לה, לא. אומר, זה היה הילד הכי יפה, הכי מוצלח, הכי מחונן, הכי כישרון בכיתה. עד גיל 13 וחצי, 14. אמרתי, ומה? אומר, ביום אחד, מסכן. אתה ראית את אבא שלו שבחה חצי שיעור מקדימה? אמרתי, כן. דיברתי על מידת הרחמים. אבא שלו בן אדם זהב, אני מתה עליו. אבל יום אחד הוא בא. ובלי כוונה, בלי כוונה, בלי כוונה, לבעלי היה לפטופ. והוא בלי כוונה, נשפך לו הכוס מים על הלפטופ. והלפטופ של בעלי התקלקל, וכל העבודות שהוא עבד, הוא מורה באיזה בית ספר הלך. והוא שראה שהכוס נפל, הוא לקח את היד ועשה לפרצוף שלו ככה, טח! הוא נגע לו באיזה נקודה במוח, הוא סיבב לו את המוח. הילד איבד הכרה באותו יום בית חולים, הילד היה בבית חולים לשיקום, שכחתי איך זה נקרא, לוינשטיין, רעננה. היא אומרת, הוא כבר חודש בבית, זו התוצאה של הסתירה של בעלי, עד היום בעלי בוכה. היא אומרת, תראה מה זה שעה של השנייה של הצדים. הילד הזה, מי התחתן איתו היום? מי התחתן איתו? סכן. תסתכל עליו. זו שנייה של הצדים של אבא שאיבד את הדעת. קח את האבא שנייה אחת אחורה, לפני שהוא סיטואציה. הוא מוכן לשרוף את המחשב, לשרוף את כל המחשבים, הוא מוכן להישרף, רק תחזיר את הילד שלו. זה שנייה של עצבים. אומרת התורה, מוטי, כועס אפילו בצדק, מאבד הכל. אפילו בצדק, הלך המחשב, אתה עובד עליו, זה הכל שלך. אבל הכעס יפרק אותך. הכעס יביא אותך למצב שאתה תצטער. ולא בטוח שיהיה לזה על, זה על חזור. לא משנה כמה כעסת, אומר הברטנורה. זה יעשה לך צלקות וילך תמיד אחריך הכעס. ברגע שנפלת בכעס, דע לך. כעס אחד, אומר הקודש קודשים מקומרנה, כעס אחד. לא שווה 1,000 שמחות. אתה יכול להיות 1,000 פעם שמח, הרב דוד. פעם אחד נפלת בכעס, זה שרף את כל 1,000 שמחות.